שבת שלום. שמחים לראותכם, חניכים, הורים ואורחים נכבדים. בואו נתחיל את הערב. אנחנו מתכבדים להזמין את מר אריה ברוידה לשאת דברים. דברים כי כאן, אז בטח כי אתם רוצים להוציא את האנרגיות על דברים אחרים על הסיפורים שלי. אני רוצה לברך אתכם וכן הנוער העובד במצפה רמון, את החניכים, את ההורים, את האורחים, בשמי, בשם המועצה המקומית ובשם ראש המועצה, שיהיה לכם חג מעלות שמח ויצירתי. ובהזדמנות הזאת נציין את הפעילות הברוכה של התנועה במצפה רמון, שמוסיפה ערך ערכי מוסף למערכת החינוך שלנו. אנחנו חושבים שלא מספיק, וזה חשוב, ללמוד מתמטיקה ואנגלית ופיזיקה, שזה חשוב כשלעצמו. אנחנו חושבים שפעילות חינוכית, ערכית, של ארץ ישראל ועם ישראל חשובה באותה מידה. אז אני מאחל לכם ערב מהנה. את אורנו דוטה, נציגת ההורים לשאת דברים. לדבריו של אריה ומסכימה עם כל מילה. החינוך הוא מעבר לבית ספר, והכן שנוצר כאן בשנים האחרונות מהווה בסיס מצוין לגידול של הילדים שלנו. כאימא למדריכה ואימא לחניך בנוער, אני יודעת להעריך את זה מאוד. השעמום הגדול שיש במקום מרוחק כמו מצפה, השעות של צפייה מול הטלוויזיה או באייה במחשב, נכנס לכאן כן מדהים של מדריכים ויצק תוכן חדש, מלא ערכים לחיים של הילדים שלנו. אני מלאה את הערכה ורוצה להעביר לכם את הערכה של כל ההורים תושבי מצפה רמון. תמשיכו במלאכה ותודה רבה. אורית! תקראו לו אורית, תקראו לו אורית. דוד גרין, אחת מחוז לשאת דברים. זה אחד הנכון. מה? זה אחד הנכון. אורחים נכבדים, הורים, חברים, חניכים יקרים, שותפיי לדרך. לפני כשבועיים ציינו את יום השנה 14 להירצחו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, שנרצח על ידי יהודי בליבה של העיר העברית הראשונה, תל אביב. ביום זה איננו זוכרים רק את הרצח ואת הרוצח הנתעב. ביום זה אנו זוכרים את האווירה ששררה לפני הרצח, את הקולות והגרונות הזועקים, את ההפגנות, את השלטים הנוראים המונפים, את האיומים החוזרים ונשנים לחייו, בכל יום שישי, מחוץ לביתו, את ההסתה, את השנאה. ישבנו אז שותקים, הרוב הדומם, מאמינים שיהיה בסדר, שזה יחלוף,
שזו סתם עוד התלהמות, מחאה לגיטימית, חופש הביטוי. לא היה בסדר. היד, אותה יד שאמר יצחק שלא ניתן לאיש להרים על הדמוקרטיה שלנו, היד מורמה. יצחק אמר פעם, לאחת הבעיות הכואבות שלנו יש שם, שם פרטי ושם משפחה. זהו צירוף המילים יהיה בסדר. מאחוריהם חבוי בדרך כלל כל מה שלא בסדר. במדינה בה נרצח ראש ממשלה יש לעבוד קשה, קשה מאוד כדי שיהיה בסדר. במדינה בה בכל יום כמעט מתגלה עוד גופה, במדינה בה נרצחים ילדים רכים על ידי הוריהם, במדינה בה נרצח אב תמים שרק רצה לבלות מעט עם אשתו וביתו בליל שישי, במדינה בה נרצחת נערה בת 15, צעירה כל כך, צריך לעבוד קשה, קשה מאוד. האלימות גואה בכל מקום, גזענות ואי קבלת השונה והאחר, מימדי העוני הולכים ומחריפים, הפערים גדלים, האדם ואושרו הפסיקו לעמוד במרכז ההוויה, קדושת החיים כבר חלפה מן העולם. אנו חיים במציאות במקדשים דברים אחרים, את הכסף, את הכבוד, את התאוותנות, את האדמה. ואני שואל, האש יקרים מחיי אדם? ימים אלו שמביאים איתם מראה יומיומית את דמותנו כחברה, מזמנים איתם את האפשרות לעשות תיקון וכפרה. כיחידים וכחברה, עלינו לעשות חשבון נפש נוקב ולא מתפשר, לשאול את עצמנו, איפה אנחנו? לאן הגענו? האם ככה אנו רוצים? את הפחד, את האימה, את הניכור, האדישות, בשם אנו מבקשים לעצמנו, לילדינו, לאוהבינו, עולם טוב יותר לחיות בו. עולם בו חיי האדם הם קדושים, ואלו הם חיים ראויים של חינוך, השכלה, קורת גג, עבודה ופרנסה, לכל אדם באשר הוא אדם. אתם, חניכים יקרים, החלטתם לעשות מעשה, החלטתם לא לשתוק, החלטתם להתבונן לחברה המתפוררת שלנו, שלכם, בעיניים, ולא לבעוט בה, לא לברוח ממנו. בחרתם לחבק אותה, לאמץ אותה אל לבכם, הרחב, ולחולל בתוכה מעשים של תיקון, של חינוך. כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאת ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. בחרתם לא להתעלם, לא לומר זה גדול עליי, אין מה לעשות. זה תמיד היה כך ותמיד כך יהיה. בחרתם לומר לא בשמיים היא. בידיי, בידינו לעשות, לשנות, לתקן. אתם חניכים יקרים ואהובים בוחרים יום יום בחירה כל כך גדולה, כל כך לא מובנת מאליה. בוחרים ללכת ולפתוח את לבכם ואת ביתכם לכל נערה ונער. לאהוב אותם, לחנך אותם, להאמין להיות טובים, להאמין שמגיע להם, שיהיה להם טוב, שיהיה להם מקום בעולם. בוחרים להיות חלק מקבוצה של בני גילכם, לשוחח, ללמוד, להתווכח, להכיר, להתקרב, לאהוב, ולבנות מכל אלו כן, שלאט לאט הופך למגדלו, ומאיר מאורו על מצפה רמו. זו איננה בחירה קלה, היא דורשת הרבה, היא רוויה באכזבות מהקשים וכפיות טובה. אבל אתם, גיבורים ואמיצים, הולכים עם אמונתכם, מעזים לחלום חלומות גדולים ולחולל נפלאות. חג המעלות הוא החג שבו אתם עולים שלב, כדברי...